יש לנו גמרא מי שעשה איש וסכסך הבניו של פלויני, או הוא קלקל את מה שהוא קרס, עד שזה נעשה שחור, זה איש שלא כדרך. הוא חייב מפני שאיש חייב אף שלא כדרך. מה זה איש כדרך? כי איש כדרך צריך לאכול מה שהוא שורף, אבל אם לא, הוא לא אוכל מה שהוא שורף, רק משנה את הצבע שלו, זה לא פעולה של איש. פעולת איש זה לאכול. לא סברו איש בכל מושבותיכם ביום השבת. שלא לבאר דבר על ידי האיש. לא לבאר דבר על ידי האיש זה עבירה. אומר אבני נזר, מדייק בפסחים דפי, מוצינו הבור שהיא אב מלוכה. אומר אבני נזר, מוצינו הבור שהיא אב מלוכה, מוצינו הבור בסמי לא שהעברה העיקר, כן, שהעברה העיקר, סליחה, שהעברה העיקר, לא האור העיקר, העברה העיקר, כי זה מוצאים בחמץ. כי אם זה האור היה העיקר, אז היה צריך לגופל, היה מותר לשרוף את החמץ, כי הוא לא צריך לשרוף, אבל כך אומר אבני נזר, ולא כהרב בתניא אומר הרב אבני נזר שמה, שהתניא אומר שמי שעושה אפורת, לד, אפר, לד, אייזן, עד שנעשה, כן, עופרת או ברזל, עד שנהיה אדום, רותח, אז הוא חייב, זה ברור, אבל הרב אומר שזה האב, הוא גם כן כמו האב. אומר, זה לא כמו, לא, כי מוצאים עבור שאב מלוכה, ואב מלוכה זה מה שמחלה, ובזה זה לא מחלה. בברזל או בזה, זה לא מחלה את הברזל. זה לא כך ברור לי, גם כן זה לא מחלה, לא יודע אם זה לא מחלה, אבל כך אומרים שזה לא מחלה. כך אומר אבני נזר. אז על כל פנים, אז יש לנו שאלה בחנוכה, במנורה. בנורה כתוב, אז חומר במנחות, יש משנה מנחות. חומר במנחות מבמנורה, משמן שבנורה. כי שמן של מנחות אוכלים, שמן של מנורה זה לא לאכילה. משנה במנחות, שמן למנורה זה לא לאכילה. אומר מרדכי קלינה, מה העניין שמן של מנורה זה לא לאכילה? אומר מרדכי קלינה היה חברוס אצל רבי יוסף דינברג, אצל גשרים, הם כתבו אחד אל השני מכתבים בתורה. אז הוא אומר שיש הגויס הגאות מזרחי על ספר הסמ"ג. בהגאות המזרחי על ספר הסמ"ג כתוב, למה צריכים שמן טהור למנורה?
טומאה הותרה בציפור, אומר שטומאה לא הותרה בשמן, כי השמן הוא לא גוף המצווה, הוא מכשיר המצווה. אומר מרדכי קלינה ועושה פשט שהוא מכשיר המצווה, הוא לא גוף המצווה. אומר מרדכי, הוא לא ניתן לאכילה, הוא לא צריכים לאכול את השמן, צריכים לעשות אור מהשמן. אני צריך האור מהשמן. אם אני צריך האור מהשמן, אז האור מהשמן זה לא גוף השמן. אם הייתי אוכל את השמן, אני צריך את השמן, זה אכילה, אז השמן היה צריך לאכילה, אז היה טהור. אבל מתוך שאני לא צריך את גוף השמן, רק מה שאני יכול להוציא מן השמן, זה נקרא מכשירים, כך אומר רב מרדכי קלינר. מרדכי קלינר גם כן מביא משולחן אורך הרב, אם אנחנו זוכרים שהרב אמר שעושים את הזה עד שנהיה חם. אז אב מלאכת בישול. הרב אומר, הרב קלינר מביא רב בהלכות יום טוב, שמותר לעשות איש לבשל. האיש לא מבשל, האיש זה הכשר לבישול, והכשר אוכל נפש אסור. למה זה האיש זה לא הכשר אוכל נפש? אומר הרב, כי האיש יוצא תוך הבשר, זה האיש. זה הרב שמה, כאיש, כשאיש עושה, כי אם האיש היה מחלה את הבשר, לא היה מכשיר. זה להפך. אבל מתוך שהאיש נכנס לבשר, או הולך ביחד עם בשר, זה מותר. כך אומר מרדכי קלינר סינם פי מי שמעוניין. דבר אחד. דבר שני, יש לנו גמרא קופסו אין זוקוק לו. יש רב הונא שקופסו אין זוקוק לו. אז למה באמת קופסו אין זוקוק לו? צריכים שיר לכלי, אז למה הוא סבר, הגמרא שואלת, למה הוא סבר קופסו אין זוקוק לו? זה לא כל כך סברה פשוטה. אומר אבני נזר, אומר גמרא אומר בזבחים שהפיגול והנויס והתומן שהעלון על גבי המזבח כשמושלם במאור פוקל פיגולון פוקה איסורון, this is פוקה the פיגול נויס ותומן, and this is מושלו האור is פוקה the פיגול נויס ותומן. והגמרא אומרת, תוספות אומר בתמורה דף י"ד, ששמן במנורה זה הקרבה, זה כאילו אני מקריב את השמן למנורה, זה הקרבה כאילו. עכשיו, אם אין לי שמן טהור, אני מדליק בשמן טמא, כן? אז כמה נס אני צריך? כשמושלם בנור יהיה שמן טהור. אז כמה נס אני צריך? רק שנייה. כאחרי שנייה זה שמן טהור. אז בגלל זה הוא אומר שקופסו אין זוקוק לו. זה אבני נזר. כי כל אורך הנס שהייתי צריך שבגלל חנוכה אז יש לי את זה, זה רק שנייה. עד שמושלו בהן אור, משמושלו במאור, פוקה איסורון, פוקה תומוסון, ונסיר בסדר. עכשיו, המהר"ל אומר, מסביר נס חנוכה, אומר ככה העניין. העניין היה
יוון תימו כל השמנים שבהיכל, כי יוון הוא מספר 66 והיכל מספר 65. אז הם תימו הם גברו על ההיכל, אבל כהן גדול, כהן מספר 75, אז על הכהן גדול אין להם שליטה. איפה שהכהן גדול בא אין להם שליטה. אומר עוד מזה, גם בהיכל יש שתי יוד. יש היכל, יוד אחד של היכל, יש כל מקום שיש סיירי, יש יוד בסייסר. כך אומר מר"ל. כל מקום שיש סיירי, יש יוד בסייתר. אז גם בהיכל, איפה שהיה השמן, היה שייך למקום סייתר, ושם מצאו את זה. אם זה המהר"ל, אז אומר החידוש ההרים, שרוב ואביי נמצאים בבראשית. במילה בראשית, בראשית. אז רוב באמת נמצא בבראשית. אבל אביי חסר יוד, יש רק יוד אחד בראשית. אבל מתוך שיש ציירי תחת הרש, וכל ציירי זה יוד בסייתר, אז אפשר. אז זה עניין חנוכה. עניין חנוכה זה תורה שבעל פה, וזה נסמל בהוויית רוב ואביי. soll sein a freiliche Chaneke bei allen.